שלום לכם, ברוכים הבאים לסוגרים שבוע, עוד שבוע עבר ועוד מקרים רבים קרו. אנחנו כאן, יהורם גאון ואני, קצת לדבר על מה שקרה השבוע. יהורם, דבר אחד בטוח שמשעמם, לא. משעמם לא. יש הרבה מה להגיד, אבל בוא נתחיל עם משהו אישי קטן, יש לך איזה... כי אני עברתי משהו אישי קטן השבוע. לא, ממש לא אישי, התחושות ביחס למה שקורה בארצות הברית. אתה יודע, זאת הארץ שכולנו נושאים אליה עיניים, כמופת, נכון. כתפארתה של הדמוקרטיה, ששום דבר לא יכול שם לזוז או להיסדק, ואין לי, לפחות חשבתי על זה, אין לי מנוס מן התחושה של הפסוק הנפלא במשלי שאומר, באין חזון ייפרה עם. הסבר נמק. באין חזון ייפרה עם. זאת אומרת, עם צריך חזון, עם צריך איזשהו מסר שמלכד את כולם. וזה מין יחד כזה שהולך לאורו של החזון הזה. ברגע שאין את החזון המשותף הזה, מה שקורה הוא שאנשים, אין יותר מחלוקת. אם יש מחלוקת, היא לא מחלוקת לשם שמיים. נכון. זאת אומרת, היא מחלוקת אחרת. זאת אומרת, אם אתה לא חושב כמוני, אתה אויב שלי. ואם אתה אויב שלי, אז אני נלחם בך. מה שעושה החזון, ואין חזון, היא פרעה. מה שעושה החזון הוא פשוט, זה מין מטריה כזאת שמחברת את כל האנשים. ברגע שאין את החיבור הזה, לדאבון לב קורה מה שקורה עכשיו בארצות הברית. יש שם מריבות. מי שלא חושב כמו האחד... הורגים אותו. חושב רע והוא אויב. הוא לא איש של מחלוקת. אתה יודע, נדמה לי שיחסו את זה לעמוס עוז, שאמר, הדבר המשותף, לעם היהודי זה שהמחלוקת. זה הדבר המשותף. זה נורא. שזה דבר... לא, אבל מחלוקת שהיא לשם שמיים. אם היא לשם שמיים... נפלא. היא מחלוקת נפלא. אם היא לא לשם שמיים... היא נורא. אז האיש שחולק עליך הוא אויב שלך. ואם הוא אויב שלך, אז עולים. עולים, אתה מבין, עולים לשם, לכל מוסדות הרשות, ומנסים להפיל ולפוצץ אותה. זה הסיפור, זאת אותה התובנה שלי. באין חזון ייפרה עם. ממש ככה, וזה אני מסכים. אני מדבר על משהו אחר. אני תמיד רואה את הדברים מתוך העולם האישי שלי, ולפני כמעט שנה התקשר לחבר טוב, ואמר לי, עודד, אני בברוך גדול. הבן שלי עוד שבועיים עולה לתורה, ויש סגר, לא יודע מה זה, זה היה במרץ, קורונה התחילה. מה לעשות? זה חוקי שהוא לא יעלה, אפשר לדחות בכלל דבר כזה. ותשאל את החברים שלך, את הרבנים שלך, מה אני עושה? וכזה אמרתי, איזה מסכן הוא, איזה... שיצא לו בר מצווה בדיוק על סגר, איזה ברוך, איזה חוסר מזל. ואמרתי לו, תשמע, אני אבדוק. ואני אומר לעדן, תראי איזה נחס יש לאיש הזה, בר מצווה. זה לא חתונה שיכול לדחות, זה לא ברית, זה ילד שחיכה לזה כל כך הרבה זמן, וסוכריות, ולא יהיה. נורא, מסכן, ועצרנו ובדקנו איך הוא יעשה, בחוץ, בפנים, הוא יסתבך עם זה נורא. עוד 3 שבועות לבן שלי יש בר מצווה, וזה הגיע אליי, אני לא חלמתי, בסיוטים הכי גדולים, שהבר מצווה שאמרתי לי, יש עוד זמן שאני אעמוד אוטוטו, שנה אחרי, עם אותה בעיה, ופתאום כל מה שצחקתי עליו הגיע אליי, ואנחנו עובדי עצות, אם הסגר יימשך, מה, איך הוא ילד לתורה? זה ילד שלומד ב... איפה עושים את זה? איך עושים את זה? למה? אפשר לדחות את זה? כל מיני שאלות מטורפות. תנוח דעתך, ידידי. אם הסגר הזה ייראה כמו הסגר הקודם, אתה תחוג בר מצווה, חתונה, יום הולדת. עם 1,000 איש. כן, מה שתרצה. כי אנחנו לא חושבים שאנחנו על הסגר הזה באים מסגר. אתה מבין? מסגר. זה לא שנגמר סגר, יצאנו לאוויר החופשי, ועכשיו אנחנו הולכים לסגר. אנחנו באים מסגר לסגר. עכשיו, אם הסגר הזה, הנוכחי, יהיה כמו ההוא, יהיה עוד סגר. אתה הבנת אותי? אנחנו בעצם בסגר אחד, ארוך עם הפסקות. זה הסיפור, זה אי אפשר פשוט לתאר. אי אפשר פשוט לתאר. טוב, נגיע עוד לסגר. אני שומע את מערכת הבריאות, שמדברת על 8,000, ומדברת על 9,000 כבר, וכלום. זאת אומרת, אין פה את האחריות. זאת אומרת, מה שקורה, זה אני אומר, רגע, אני מוכן סגר, אבל למה הוא? למה הוא? מה אכפת לך למה הוא? אתה, הוא לא רוצה להיות בריא? אתה. מה זה? אבל אני אגיד לך, לא, זה לא שלא... אז הוא אומר, אבל הוא יהיה חולה, בסדר. אבל הוא ידביק, בסדר, והוא... אבל אני אומר... אני שומר, והוא ימשיך להפיץ את זה. אז זו בעיה, שמה אני עובד פה לבד? נכון, אבל...
במקום שתגיד, אוקיי, אז אני אשמור על סגר ואני אעשה הכל שגם הוא ישמור, אתה אומר, לא, אז גם אני אפר את הסגר. הוא חולה, גם אני יהיה חולה. בבקשה, גם אני יהיה חולה. עכשיו, מה שמשגע אותי זה ה... תראה, תחשוב, תחשוב על צבא, בסדר? כן. תוקפים אותנו משלושה עברים, תוקפים אותנו, ו... וזהו, וישבו הקבינט הביטחוני, הקבינט הזה, הקבינט ההוא, הממשלה, ישבו, נתנו מנדט לצבא. נתנו מנדט לצבא, אמרו לצבא, בבקשה, פעל, להגן פעל. עלינו. כן. ואז הצבא נערך, מכין את כל התוכניות, ויוצא להגן עלינו. בסדר? כן. עכשיו, תאר לעצמך, שמפלגה אחת, מן החרדים, לא מן החרדים, מעדות המזרח, לא מעדות המזרח, היא מחליטה, רגע אחד, למה גולני? אנחנו רוצים צנחנים, שהצנחנים יהיו. ואז אומרים, מה, צנחנים? לא, נחל, אדוני, לא, נחל. נחל יהיה, ושלא יהיו גם בחורות, לא צריך בחורות, כן צריך בחורות. זה מה שקורה, זה מה שקורה. אם לא ייתנו מנדט למערכת הרפואית, מלא. שהיא מבינה, ורק היא מבינה, אתה מבין, מי שינצח בקרב הזה... זה הנגיף. לא, הקורונה. זהו, נכון, הנגיף. הנגיף ינצח. הוא כבר קצת מנצח, כי הוא מחליף תצורות. אבל תשמע, הדברנו כבר על הסגר, בוא נראה משהו על כל הסגר והסיפור. יש איזה כמה קטעים שאנחנו רוצים, או קטע אחד שקשור בסגר, בוא נראה איזה קטע כזה, ואז נדבר עליו גם. בוא נראה את הקטע, בבקשה. הנה הוא בא. אנחנו מכניסים את עצמנו, את כולנו, לסגר הדוק בשבועיים הקרובים. משום שאנחנו מנהלים בעצם מרוץ בין שני ספרינטים. הספרינט של המחלה שנדחפת קדימה עם המוטציה הבריטית, והספרינט של הבאת החיסונים. אנחנו עושים כל מאמץ, להביא עוד חיסונים, אני פועל בזה אפילו בשעות האחרונות, על מנת להביא עוד חיסונים, אנחנו נעשה את המאמץ הזה, ובעזרת השם אם נצליח, אז הספרינט של החיסונים יגבר על הספרינט של המחלה, נוכל לפתוח את המשק, נקווה בהדרגה, אבל מהר יותר מכל מדינה אחרת בעולם. הנה. ומרגע שנתנו להם את המנדט לספרינט ימין, ספרינט שמאל, שזה יעבוד, שמערכת הבריאות תפקח על זה, ושלא יבואו ויכנסו מהצד, ויגידו רגע אחד, כי זה עובד. אתה יודע, אי אפשר, אין מנוס מן המחשבה שזה מפלגה שאומרת, רגע, הוא בחר לילה, אני בוחר יום. ואם הוא היה בוחר יום, אני הייתי בוחר לילה. דווקא. ככה. שזה הולך למקומות אחרים, זה הולך למקומות של אגו, זה הולך למקומות שלא שייכים בכלל למחלה. זה הסיפור. זה הסיפור. אין פה מקום לקואליציה, אופוזיציה. אין. מרגע שניתן המנדט, שלום, תנו להם לעבוד. 9,000 כבר, 9,000 אנחנו. ופה אומרים, לא, מה פתאום, רק בתי ספר, לא, סג, לא, חצי, כיתות א', לא, כיתות ב', כיתות ג', לא, נוער כזה, נוער... די, תנו להם לעבוד. מלא, כך כן. תעשה מה שאתה רוצה, כן. כך דוקטור לא, או כי, פרופסור, כי, תגיד כי מה הם, שבא לך. כי הם, מה לעשות, אני חושב שהרופא, מנהל המחלקה, האפידמיולוג XY, מבין יותר מחבר הכנסת, בעניין הזה, מבין ממנו יותר. כן, בנושא הזה, אבל בגלל שיש פה מדינה לנהל, יש פה עוד כמה גורמים, אז כבר, צריך לאסוף את כל זה ביחד, זה לא כל, רק מחלה. עשו את כל האיזונים, חשבו כבר, נלך ככה ונלך ככה ונלך, ופה נקל על מנת שכאן, לא, על מנת שכאן נרוץ קדימה, עשו כבר, עשו את הכל. מרגע שעשו, מרגע שהחליטנו, תנו להם לעבוד. רק תוך כדי שהצבא נלחם, הם באים ומנסים עכשיו לעשות בלמים ואיזונים, ואם הוא למה אני, ואם הוא למה הוא, למה לא אני, ואם למה לא אני, אז למה לא הוא. זה אי אפשר, זה לא יעבוד. אי אפשר. לא. ובכל זאת, שאתה רואה את העולם כולו ורואה אותנו עם כל החיסונים האלה, וכל ה... בכל זאת, ההצלחה הזאת של החיסונים, זה לא איזה משהו שקצת מחזק את האמונה באלה שמנהלים את העסק? כן. ועוד איך. פה אני נתקלתי במשהו מעצבן בצורה בלתי רגילה. אני אגיד לך. הלכו, זה מה שאני הבנתי, הלכו לחגוג בכפר ערבי את חיסון המיליון. אה, כן, נכון. החיסון המיליון. בסדר? זאת הכותרת. החיסון המיליון. כי בארצות אחרות, כמו אנגליה, או כמו איטליה, או כמו צרפת, חיסנו כמה מאות.
פה זה מיליון. הכותרת הייתה, מה מסתתר מאחורי התמונה של ראש הממשלה עם הרוצח מאום אל-פחם? מה? זהו, זאת הייתה הכותרת. מה הוא מסתתר? גם לא, התברר שהוא לא רוצח בסוף. מה, נכון, הוא גם לא רוצח. מה מסתתר מאחורי התמונה? עכשיו זה, אתה מכיר את זה מבמה, אתה יודע מה זה follow? כן. follow spot, פרוג'קטור שמאיר מה שהבמאי רוצה להראות לך. שם אני אסתכל. פה הלכו על הרוצח. לא על המיליון. שכחתי בכלל על עניין החיסון. על עניין מיליון החיסונים. זה אתה שוכח לגמרי. אתה יודע, עוד אחד כזה היה, עוד אחד, משהו. אישה נפגעה בפיגוע. אישה נפגעה בפיגוע, והיה כתוב, אשת הרוצח. שכחתי את שמו, רוצח ש... שם פצצה אצל שטרנהל. כן, כן. שהוא אחד מופרע, שהוא גם אמר שהוא הרג את האלה מבר נוער. אחד מופרע... תכף אני זכר. מרק, מה שמו האיש הזה? לא חשוב. תכף אני זכר. אשת הרוצח, כך וכך, זרקו עליה אבנים. עכשיו אתה קורא בהמשך הידיעה, אתה קורא שהיא קיבלה אבן בראש, שהיא איבדה את ההכרה, שפרמדיקים הריצו אותה עם אמבולנס לבית החולים. כל זה אתה קורא אחרי שקראת על אשת הרוצח. ג'קי יעקב טייטל, המחבר היהודי. טייטל, טייטל, זהו. אני לא קורא, אני רואה, איזה אישה אחת, אשתו של רוצח, אז קרה שם משהו. ואני לאט לאט קורא, אני רואה שהיא חטפה סלע בפרצוף, שהיא כמעט נהרגה, ומי שכתב, אתה מבין? החליט שזה הדבר החשוב, שהיא אשתו של... של המחבל היהודי. ההוא של המחבל היהודי. הפולו הזה... הוא מבלבל אותנו. הוא גורם לך, שאתה עוקב ורואה שזה חוזר על עצמו, לאבד אמון. לאבד אמון במי שמתווך ביני לבין המציאות. לאבד אמון. הוא לא אובייקטיבי. הוא סובייקטיבי לחלוטין. מה אתה אומר? סובייקטיבי לחלוטין. וואו, איך עלית על זה? הוא לא אובייקטיבי, וואו. אז זהו, שני הדברים האלה. אז עכשיו, גאווה גדולה, מיליון חיסונים. משהו אדיר. זה באמת גאווה גדולה. אבל, אדוני, היה שם איזה רוצח שהוא... זה יותר חשוב. שהוא ידע, הוא לא ידע. לא, הוא לא ידע. הוא לא ידע מי זה, אמרו לו זה. עכשיו, הוא לא רק שהוא לא רצח, הוא שוד. היה כתוב, הרוצח שקיבל 20 שנה. אז זה לא 20 שנה, אבל הוא גם לא רוצח. וזה גם לא 20, כי זה 14. מה זה חשוב? מה זה חשוב? מה זה חשוב? אתה כבר עסוק איתו. אתה עסוק, הרוצח. המיליון החיסונים כבר נעלם, זה נשכח. שביבי, עכשיו, הכותרת שאני בניתי מזה, זה שראש הממשלה מצטלם עם רוצחים. זהו. כן. היה חיסון? זה לא חשוב. זה גם חיסון. זה בתופעות לוואי. החיסון המיליון, הבנו. התחרות הזה ביניהם, אבל שהוא אמר, זה אכן תחרות, וכך אני מרגיש שיש פה איזה נגיף חכם, מתקיפים אותי בחיסונים, יש לי מוטציה בריטית. אתם חושבים שהמוטציה הבריטית, אתם... לא, לא, כבר יש לי מוטציה דרום אפריקאית. כן, כן. כאילו הוא באמת שחקן, כמו איזה איש, אומר, איך אני עכשיו מביא להם את זה בהפוך על הפוך. כן. באמת שהוא אמר, ספריט מפה וספריט מפה, זה ממש, ממש יש פה, יש פה ממשלה אחת של זה, של נגיף, ממשלה אחת שלנו שמנסה לנצח אותו, ובינתיים הוא מנצח אותנו. בגלל גם, בגלל... ושילמנו הרבה כסף על החיסונים. בגלל שאין לנו מספיק מערכת לצנן את הקפסולות, אז יכול להיות שיזרקו כמה מהן ויבזבזו אותן, ואז תהיה האטה באספקת קופות החולים. תהיה האטה? לא, אולי תהיה. אולי תהיה אתה. אז בואו, אולי נחכה שכשתהיה, נודיע? לא, נגיע כבר אולי עכשיו. אולי תהיה אתה. ולמה בזבזו הזה הרבה כסף? כן. על מה תבזבז כסף אם לא על הבריאות שלך? נכון? מה? על אוטו? זהו, זה הדבר הכי חשוב לבזבז עליו כסף. אז כדאי. כי לקבל את זה בחזרה בריבית די ריבית. נכון. כל אחד כזה שניצל, אחד כזה זה כוח עבודה, אחד כזה יביא עוד כמה אנשים, והכל מערכת העבודה תחזור... אז זה שווה מיליארדים לחלוטין. לדעתי, כן. טוב. אוקיי, בואי נראה את הדבר הבא, את הסרטון הבא. שימו אותו בבקשה ונדבר עליו. I know you pain. I know you hurt. We had an election that was stolen from us. It was a landslide election, and everyone knows it.
especially the other side. But you have to go home now. We have to have peace. We have to have law and order. We have to respect our great people in law and order. We don't want anybody hurt. It's a very tough period of time. There's never been a time like this. טוב, ביידן אבל בסוף נבחר סופית, כן. בכל המובנים. כן. ועם כל הבלגן הוא בינתיים לא יוצא ולא מודה, לא מודה בהפסדו. תשמע, אני אוהב את האיש. אני אוהב את האיש כי הוא ישראלי יותר מישראלי. כי הוא נתן לנו כמה דברים שאף אף, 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 אף נשיא אחר לא היה נותן לנו. אבל מה שהוא עושה עכשיו זה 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 בלתי, זה לא נסבל, זה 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 מערער לי את כל המחשבות ואת כל, טובתך, את שמחת, כל שהשיגון הזה הגיע נגדך, כבר אתה לא נגד, הוא לא נגדי, הוא לא נגדי, הוא נגד העולם. מה שהוא עשה בעדי, הוא עשה למען ארץ ישראל. מה שהוא עושה היום, הוא מערער יסודות דמוקרטיים וגורם לאנשים להתחיל לומר שזה אפשרי. וזה מפחיד, וזה מפחיד. זה רע. מה שהוא עושה היום, מה שהוא עושה בימים האחרונים, זה רע. ראיתי בן אדם יושב שם על הכיסא של היושב ראש, איזה מישהו שפרץ לתוך הבניין, וזו תמונה איומה ונוראה. והאיש שבמשפט אחד יכול היה למנוע את כל זה, ולא עשה את זה. אז עם כל מה שאני חושב עליו טובות, אני חושב עליו, על המהלך הזה, רע מאוד. רע מאוד. הציון שלו ירד בעיניך. הציון ירד. אני אצפח לסיפור אמיתי. אני עושה פה תוכנית בערוץ 20 שנקראת משאל עם, ואני הולך ברחוב לאנשים מדי פעם ושואל אותם מה דעתם. ואחרי שהיו הבחירות, וכבר הודיעו שכבר זה לא היה, זה סופית, שביידן נבחר, אז באתי לאנשים לראות מה יהיה עכשיו, מה דעתם על זה. עכשיו שעכשיו ביידן נכנס לבית הלבן במקום טראמפ, כולם אמרו שזה עצוב, ואיזה הפסדנו חבר, וכל אחד ביקה על זה והצטער על זה מאוד. ויש תמיד איזה אנשים הזויים שמגיעים ל... אתה יודע, אתה לא יודע, זה ברחוב, אתה לא יודע מי יבוא ומה yeah, יבוא, לא yeah. כולם באים עם איזה הגות. והייתה איזו אחת קבועה שאני מכיר אותה, שהיא תמיד מגיעה, והיא כזאת היא חצי פה, חצי לא פה. והיא זורקת משפטים, פעם אמרו שצריך להקשיב לתינוקות ושוטים, כי הם, בגלל שאין להם חסמים, מה שהם אומרים זה תמיד, יש להם איזו יכולת נבואית כזאת, כי הם משוגעים. והיא כזאת שעוברת שם, והיא תמיד ככה עוברת וחוזרת. ובתחילה זלזלתי בה, אבל אחר כך ראיתי שהיא אומרת דברים שהיא לא כל כך מוזרה כמו שחשבתי. ושאלתי אותה, מה את אומרת עכשיו שביידן הוא נשיא וטראמפ הולך הביתה? מה את אומרת? מה יהיה עם ישראל? חשבתי שתצחיק אותי ואני אעשה איזו בדיחה או משהו. אז היא אמרה לי, הוא לא ילך כל כך מהר. אמרתי, מה זאת אומרת? זהו כבר, לא, עד שהוא לא יצא, הוא יעשה בעיות, ויהיה בלגן, אתה תראה, הוא לא יצא משם, והוא ימשיך להיות נשיא, והוא לא יוותר. עכשיו, אבל טוב, משוגעת, אתה יודע, מה? ופתאום אתה, פתאום אני... חיים. פתאום אני רואה את זה. חיים בעצם. אני רואה את זה. אני אגיד לך מה, הוא לא חושב, לפי דעתי, תשמע, אני קטונתי מלהציע לאיש כמו טראמפ, אבל הוא לא חושב לטווח ארוך. זאת אומרת, אם הוא היה מאוד מאוד מכובד, מברך את ביידן ברגע שצריך אותו לברך ויוצא מן התמונה, בפירוש הייתי חושב עליו, לא כאמריקאי, כישראלי, הוא ממרחקים, שאולי הוא יהיה הנשיא שאחרי, עוד ארבע שנים. עוד ארבע שנים, כן. הוא רוצה. אז הוא יכול לרצות היום. היום הוא יכול לרצות. עד כדי כך. הוא יישאר ברצון, כן. כן, נגמר לגמרי. אין צ'אנס. זה לא יכול הוא להיות. הוא הרס לעצמו הכל? לטעמי כן, לטעמי כן. זה, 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 זה משהו שלא יעשה. זה לנענע, לטלטל את אמות הסיפים, לטלטל תשתית של ארץ. זה מוסדות, זה מעשה נורא. זה מעשה נורא. בואו נראה מה יהיה מהאיש הזה. עוד לא אמר את מילתו האחרונה, ככה אני מרגיש שהמשוגע צודקת. אם הוא לא יגיד את מילתו האחרונה, יגידו לו. יגידו, יוליכו אותו. ואז יהיה משפיל. למה, עכשיו זה גאווה? לא, אבל כשיוליכו אותו ממש, זה כבר יהיה ממש משפיל. עכשיו זה גאווה? לא, זה לא גאווה, אבל להשפלה לגמרי, לדעתי עוד לא הגענו, זה עוד יכול להגיע. קצת פרסומות, ומיד חוזרים לעוד הרבה אירועים שקרו השבוע, אל תלכו לשום מקום. ו
שחזרתם אלינו, ואנחנו ממשיכים לדבר על הדברים החשובים באמת שקרו השבוע. זה לא נגמר בזה, יורם, יש עוד הרבה. ארצות הברית זה רחוק, למה אנחנו מתעסקים עם מה שקורה שם? בוא נתכנס. מספיק, בוא, יש בוא. מספיק פה בלגנים. בוא נראה מה שקרה פה השבוע, עוד דברים. בוא נתכנס אלינו. נתכנס אלינו, בבקשה. הנה הקטע הבא, שימו לב. בושה וחרפה. אם אתה שם שיקולי יוקרה וקרדיט ואיך אתה מרגיש, הרי כמה חצץ אני אוכל ממנו. אתה יודע את נכון? זה. אני לא אוכל ממנו לא. חצץ. אבל גם כמה אחד אבל... לחצץ. לא אחד יש הבדל מאוד חצץ. גדול. כי אני מעולם, לא הייתי שולח מישהו לטנף על אבא שלו או על אשתו. בושה וחרפה. גם הרגע... עכשיו תמליץ עליו במידע לא, והוא מקבל... אני לא אמליץ על נתניהו. אנחנו נמליץ על נפתלי בנט לראשות הממשלה. טוב, הוא ישב פה, בכיסא שלך הזה, לפני כמה ימים. מה אתה אומר? אני אומר לך, ואמרת מילים ששמעת עכשיו. כל אחד הולך להיות ראש הממשלה. תשאל כל אחד עכשיו, כל אחד, הוא הראש, אני ממליץ על... גדעון סער ממליץ על עצמו. ראש ממשלה, כולם ראש ממשלה. כולם, יש פה אלפי ראשי ממשלות. לא אלפי, אבל הרבה. זה גם, ככל שהבחירות מתקרבות, זה הולך ומחמיר, ואנשים אומרים דברים שהם לא היו מעלים בדעתם. שהם יגידו אי פעם. לומר אותם אי פעם. ממש. הם אומרים, כי זה כבר מלחמה, זה על החיים ועל המוות. יש לי, תשמע, המפלגות, יש עוד דבר אחד שאיתו קשה לי להשלים, והוא המעברים. זאת אומרת, אתה אומר, חבר כנסת שבא למפלגה מסוימת, הוא בא עם אידיאולוגיה, עם איזה מסר, לכן הוא הלך לשם, הלך לבית המחוקקים. הלך לבית המחוקקים, וכדי להנחיל איזשהו דבר שהוא בא איתו. עכשיו, מה שקורה, הוא קורה מה שקורה, בחירות כאלה ואחרות, הממשלה צריכה להתמרא, הולכים, רצים לבחירות, ואז אותו אחד, עם אותו מסר ואותו רעיון ואותו חזון ואותו זה, הוא פשוט עובר למפלגה אחרת, הוא פשוט עובר. עכשיו, אתה אומר, רגע, מה זאת אומרת הוא עובר? הוא בא, גם אם הוא יגיד לך שגם שם זה אותו מסר שהיה פה, אז למה לא היית שם קודם? למה הלכת בכלל לשם? ואתה מתחיל לחשוב שזה לא שליחות, זה ג'וב, זה ג'וב, זה עבודה. כי אם זה, אתה עובר מפה לפה, מחליפים, זה עבודה. אז הוא עבר להקה, הוא עבר לקבוצת כדורגל. עבר הצגה. עבר הצגה אחרת. עכשיו הוא מולי, הוא היה בשייקספיר, עכשיו הוא מולי. עבר לקבוצת כדורגל אחרת, לא חשוב, שם הציעו לו יותר. והדבר הזה, הוא מערער לך את הביטחון, באנשים האלה שהלכו להיות מחוקקים, ופתאום, בדרך התנהגותם, המצג הוא מצג של ג'וב, של עבודה מסודרת עם פנסיה. וזה דבר איום ונורא, אם זה מה שאתה חושב על, על, על המחוקקים שלך. עכשיו, מה שקורה הוא, בגלל שכל יום נולד ראש ממשלה, הוא לא, אין צניעות. אני רץ, אני הולך עכשיו אל הפוליטיקה. לא. הוא ראש, זאת אומרת, בראש. עכשיו רגע, עכשיו זה הולך ככה. יש לי חזון, יש לי מדיניות, אבל אם אני לא מספר אחד, אז לא. אז לא צריך. אז אין חזון. אז לא, אז אין חזון. אין חזון. אז אין חזון, לא צריך. אני ראשון. עכשיו, מאחר, וכולם רוצים להיות ראשונים, אז יש המון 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 כאלה. שיש המון המון כאלה, יש המון מפלגות, יש המון סקרים. כל יום יש סקר. עכשיו, תבין איזה ערך יש לסקר הזה, שהקודם נערך לפני 5 דקות, וזה עכשיו אחרי... בוא נראה את הקטע של הסקרים, ואז נדבר על זה, כי הכנו משהו יפה על הסקרים. בוא נראה את הקטע של הסקרים, ואז נדבר גם על הסקרים. שימו לנו את זה מיידי. עכשיו אנחנו עם סקר מנדטים חדש, עד כמה, עם כמה בשורות מעניינות אחרי הפיצולים בשמאל והמריבות בימין. ואלה התוצאות. הליכוד יורד במנדט אחד ל-27 מנדטים, גדעון סער עולה במנדט ל-18. ימינה של נפתלי בנט עולה בשני מנדטים. מיד נביא את תוצאות סקר כאן חדשות המעודכן. הנה תוצאות הסקר שלנו, הליכוד שומר על כוחו עם 28 מנדטים, כמו בסקר הקודם שנערך לפני 8 ימים. המפלגה השנייה בגודלה בישראל היא המפלגה של גדעון סער, תקווה חדשה. אוקיי. איזה ערך יש לשטויות האלה? תקשיב. איזה ערך יש לשטויות האלה? תגיד.
סקר שנערך לפני 5 דקות, וזה שיבוא אחריו יהיה עוד 10 דקות. אתה יודע מה זה מזכיר לי הסקרים עכשיו? את רמי לוי. רמי לוי עם הסניפים שלו. שמה? בקורונה. שמה? הוא מרוויח המון, אתה מבין? עכשיו, כשיש בחירות, אז יש סקרים. יש עבודה. יש המון עבודה, המון עבודה. מה אתם סוקרים? על מה אתם סוקרים? הם פשוט מעבירים. אחד חדש, עברו אליו כמה. אז פה זה השתנה, פה זה ירד. זה עכשיו בא אחד חדש מפה, עברו לו מפה לפה, אלה מפה עברו לפה, אלה מפה עברו לפה. גם אנחנו יכולים לעשות זה לבד. אתה לא צריך בשביל זה להיות סטטיסטיקאי. נשב פה, נגיד, עברו מפה שניים, מפה שניים. חרטה. ככה. חרטה. וגם באותו איבא, כזה, זה לא הדבר עצמו. כי גם במדגם של היום עצמו שאנחנו רואים, גם הוא משתנה עוד אחר כך כמה פעמים. אני מבטיח לך שתהיינה בחירות, יום אחרי הבחירות תקום עוד מפלגה. ואז נגיד, וואו, הנה, זה בדיוק מה שרצינו, נכון, חבל, חבל. איך זה יקמה עכשיו, יהיה סקר, והסקר יגיד שהיא הייתה... וכל זה קורה במסגרת של, של הקורונה, של אלף, איך אמרת, 9,000 ביום נדבקים, אנשים לא יודעים, יאכלו בבית החולים, וכל פעם יש פה סקרים, ועוד מפלגות. ואחתי, ששמע, אני... לא, יהיו עוד הרבה. יהיו, סמוטריץ' בונה, עכשיו, עכשיו, עכשיו אנחנו יושבים פה, 6 מפלגות עכשיו קמות, נערכות ו... עדן קיבלה טלפון מסמוטריץ', בוא, אני מקים מפלגה, בואי תבואי איתי. זה לא מעניין, היא לא מגיבה, זה לא, היא לא יודעת מה זה, היא לא מתעסקת בזה, אבל אני לא, עדיין לא הציעו לי שום דבר, אגב, אולי יציעו לך בקרוב. לא הציעו לי כלום. חכה, אבל אני אומר לך, עופר שלח עזב יש עתיד, חולדאי, יש לנו את זליכה, שפתח מפלגה, הוא לא רוצה אף אחד, הוא רוצה לבד. לא, הייתי דבר יפה, לא הכרתי, אני מצטער. המקצוענים, הישראלים. יכול להיות שהם... לא יודע, פרופסוריות באוניברסיטה ומדעניות אטום, לא יודע. ראיתי את חולדאי עם 4 נשים. נשים, לא, מי, אבל מי? מי? לא חשוב. יש נשים? 4 נשים. יש לו 4 נשים. זהו, אז אל תגידו שהוא לא לקח... מי הם? מי הם? השם. אחד, דווקא דן הראל הכרתי, שהוא הביא. דן הראל. דן הראל אני מכיר, אבל ראו אותו עם 4 נשים. אבל ניסנקורן עבר אליו. אנחנו יודעים, שר המשפטים לשעבר. לא, אני אומר את זה לא בצחוק, אני אומר את זה... בדבר, תגיד בצחוק, זה צחוק. לא, תגיד בצחוק, זה צחוק. תשמע, עופר שלח עזב את זה, ועכשיו אני אומר לעצמי, עכשיו שעופר שלח עומד לבדו, מה הוא שונה מיש עתיד? הוא רוצה להוביל חזון. הבנתי. וכנ"ל סמוטריץ'. חזון. עכשיו סמוטריץ' לא הולך לו עם בנט, הוא הולך לבד, הוא רוצה להעביר חזון לבד. אבל... הוא ראשון. הוא ראשון. הוא ראשון. לא ראשון, אין חזון. גם שר רוצה להיות ראשון. הוא לא ראשון, אין חזון. אז זה הסיפור של כל הדבר. כולם. מתי אני אדע להבחין במשהו אמיתי? אף פעם. אתה מאוד מאוד, אתה באת לעודד אותי היום. אני אעשה, זה, אני אשם, הם אשמים. כן. זה מה שהם מראים לנו ערב ערב. כן, סליחה. אני אומר לך, אני... סליחה, סליחה. ככה. אתם אשמים. כן, כל יום סקר. אני ראיתי פעם אחת, אני אין לי טלוויזיה, אז אני רואה את הסקרים ואת כל הדברים בכלל, בדילייל של יום-יומיים. סיפור אמיתי. אז אתה יודע, אני לפעמים כזה אומר, טוב, אני צריך לדעת מה קורה, ואני עושה לעצמי איזה כמה דקות של בוא נראה ידיעות או אייטמים שפספסתי. ואני נכנס לטלפון שלי ומתחיל לראות, וראיתי סקר של ערוץ 12 באמת שפספסתי. בעודי רואה את הסקר, סיפור אמיתי, מגיע לי פוש. היום בעוד כמה דקות, סקר חדש של עמוד 12, בעקבות כל השינויים שקרו. ואתה יודע, איך שאני סיימתי, שסיימתי לראות את הסקר הזה, באמת הגיע הסקר החדש, וגם אין הרבה שינויים בעצם, כי זה לא, זה פה מנדט, שם מנדט. למה זה כל כך חשוב? זה כאילו, אתה יודע, זה כמו אדם שעושה דיאטה, וכל 5 דקות עולה למשקל לראות כמה גרמים הוא ירד. תעצור, תמדוד, תשקול את עצמך עוד שבועיים, מה, כל שעה אתה בודק אם ירדת בגרם, או עלית. טוב. בוא נראה... עוד יהיה מצב, עוד יהיה מצב שחבר כנסת יצלצל לסוקר ויגיד, ראיתי את הסקר הזה, אומר, לא, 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 אל תתייחס לזה, זה של השבוע הבא. בקיצור, עזוב את זה. אבל יש דבר אחד, לפני שאנחנו עוברים לאייטם הבא, אני רוצה מילה אחרונה, על איש אחד, בכל זאת שנגיד עליו מילה, בפרוסקרים, פה מפלגות שחותכים וחותכים וחותכים את ההוגה לפירורים, שעוזבים אותו כולם, וזה בני גנץ. פשוט הכל מתפורר באמת לחתיכות קטנטנות. הרי כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה היה מפלגה אחת גדולה, שהתחלקה להרבה חתיכות קטנות. אני אוהב אותו. אני לא יכול להגיד יותר מזה, אבל אני אוהב את האיש. אני באמת אוהב אותו. אבל מה קורה? אתה שואל אותי מה קורה? אין לי מושג מה קורה. לא יודע. אבל הוא איש כזה שהוא מעורר אמון, ויש בו תום. יש בו תום
שהפוליטיקה לא מתחברת איתו, זה כמו שמן ומים. התום שלו והפוליטיקה פשוט לא מתחברים. אז זה היה קצת טרגי קצת לאיש המקסים. לא יודע, תשמע, יכול להיות שעוד נכון הוא לא, עוד נכון הוא לא, תשמע, בכל מיני קונסטלציות ודברים שעשויים לקרות, פתאום אתה יכול למצוא אותו שוב, שוב באיזושהי פוזיציה מאוד נוחה ומאוד מכבדת ומכובדת. הכל יכול להיות. לא יודע. טוב. קצת, זה יהיה לראות אותו, וקצת תמיד עצוב לי, כי משהו שם לא מסתדר, כל מה שלא מתחבר, הכל הולך קצת מאוד קשה. אישית אני מאוד אוהב אותו, אמרתי. אני עם זה יכול להסכים איתך. אני רוצה לקרוא לך פה משהו שאני כן הייתי קשור אליו, אבל אתה לא יודע עליו. כתבת משהו? וזה תמלול שמישהי כתבה פה, אני אקרא לך את זה פה. הפעם אתה גם תתייחס לטקסט ונסות להגיד לי מי כתב לך את זה. שלום יהורם, שלום עודד, מה נשמע? אז גם לי משהו מאוד מרגש השבוע קרה, ואני רוצה להגיד לכם, לספר לכם עליו. אז אני חגגתי יום הולדת, גדלתי, אני כבר לא ילדה, אבל זה לא באמת משהו מרגש, כי לכל אחד זוכה לחגוג יום הולדת במהלך חייו. מה שבאמת מאוד מרגש אותי זה שבדיוק באותו יום, כמה שנים קודם לכן אמנם, אבל ב-28 בדצמבר נולד עוד אדם מיוחד מאוד ויקר ללבי, אדם שהולך בדרך, שהולך בדרך שלו, שאני מסתכלת על זה ואני מקבלת לזה המון המון השראה, ואני מאחלת לעצמי לקבל ככה קצת מהקסם שהתפזר בעולם הזה, ביום הזה שלי גם אליי. תמיד שומר רגליים על הקרקע, עם הצלחה כזאת גדולה, עם הרבה כבוד, הרבה תהילה, הרבה פרסום, ותמיד נשאר נאמן לערכים שלו. אז אני רוצה להגיד שזה באמת השראה גדולה בשבילי, ולאחל לו המון המון מזל טוב, בריאות, עושר, שמחה, הצלחה, שתמיד תהיה מאושר, וזהו, יום הולדת שמח ממני. מי כתבה לך את זה לדעתך? אין לך מושג מזה. לא. היא מאוד מצליחה והיא מאוד אוהבת אותך, וכל ילד ונער וגם בוגר מכיר אותה בארץ הזאת ואוהב אותה מאוד. שרק דבר אחד, שרק תאהב את מה שהיא עושה. אם יש לה ספק, קל שבקלים. קל שבקלים. שתעזוב את זה מיד. לא, פה צריך ב-100%, כמו שאומרים בערבית, מי יהיה בל מי יהיה, להיות בעסק הזה, לאהוב אותו אהבת נפש, אהבה יוקדת. ואז מובטח לה שהיא תצליח. בוא נראה את ה-VTR שלה שהיא כתבה, אני עכשיו רק טיבללתי, בוא נראה את זה עכשיו. שלום יהורם, שלום עודד, מה נשמע? אז גם לי קרה משהו מאוד מרגש השבוע, ואני רוצה לחלוק אותו יחד איתכם. אז אני חגגתי יום הולדת, גדלתי, אני כבר לא ילדה, אבל זה לא באמת משהו מרגש, כי כל אחד זוכה לחלוק יום הולדת במהלך חייו. מה שבאמת מאוד מאוד מרגש אותי זה שבדיוק פה את היום, אמנם כמה שנים קודם לכן, אבל ב-28 בדצמבר נולד עוד אדם מיוחד מאוד ויקר מאוד לליבי. אדם שהולך בדרך שלו, וכשאני מסתכלת על זה, אז אני מקבלת מזה המון המון השראה, ואני מאחלת לעצמי לקבל ככה קצת מהקסם שהתפזר בעולם ביום הזה. תמיד שומר על רגליים על הקרקע, עם הצלחה כזאת גדולה, עם הרבה כבוד, הרבה תהילה, הרבה פרסום, ותמיד נשאר נאמן לערכים שלו. אז אני רוצה להגיד לך שזה באמת השראה מאוד גדולה בשבילי, ולאחל לך המון המון מזל טוב. בריאות, עושר, שמחה, הצלחה, שתמיד תהיה מאושר, וזהו, אם עולה את שמח ממני. וואו, תודה, יובל. יובל דיין, אהובה שלנו, היא באמת מאוד אוהבת אותך ורצה לעשות את הקטע הזה. קודם כל, תודה רבה. תשמע, יש כל מיני זמרים ויש כל מיני קולות. רוב הזמרים, הטובים והמוצלחים, שרים מאוד יפה, שרים נכון, שרים מה שנקרא בל קנטה. יש מתי מעט שאלוהים ברך אותם בקול מיוחד, שזה, לפעמים זה כתיפתי, לפעמים אצלה זה כתיפתי. קול שאתה רק שומע אותו ואתה מתאהב בקול. אחר כך אתה גם לומד מי זו, מי עומד מאחורי הקול. היא ברוכה בברכה הזאת, יש לה קול מיוחד ונפלא. ברוך השם. אני גם חושב ככה, אני מסכים איתך לכל מילה בנושא של יובל, בטח, מה יהיה שבוע הבא? אנחנו נהיה פה כנראה בנדר, אם לא יסגרו אותנו עוד יותר, לאיזה סגר אנחנו הולכים? יהיו עוד, אני אגיד לך, יהיו עוד 22 סקרים. עוד 5-10 מפלגות. יהיה החיסון, ה5 מיליון. אבל ימצאו איזה גברת אחת או משהו שבעברה היא היה עבר בפוקפק והיא גנבה, וזה ילך לכיוון הזה. עוד כאלה דברים. עוד כמה מפלגות חדשות. אנחנו מאוד מאוד, אתה יודע, עקביים.
בדרך הזאת. באי קביעות. בדרך הזאת, איך להראות את פני הדברים, כן. אז זה מה שאנחנו נהיים, עוד מפלגות, עוד סקרים ועוד סגרים, ויש לנו עכשיו את השמות, פרשת שבוע שמות, שזה בעצם... מה אתה אומר? למה אני מזכיר את השמות? אין לי מושג. לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך יורם. כי אני קורא את הפרשה, כי אני כזה דוס שקורא את הפרשה, ואני מסתכל, אפופו מה שקורה, דיברנו היום, שכל אחד יש לו מפלגה שלו, כי אם הוא לא בראש, אז אין חזון כמו שאתה אמרת. אז יש פה איש יקר, צנוע, הכי צנוע עלי אדמות, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא, תניג את עם ישראל. הוא אומר, לא, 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 אני לא... אני אעזור, אבל אני לא מתאים, קח את האח שלי. והוא מתווכח איתו שבוע ימים, שהוא מסביר לו שהוא לא מתאים. והוא אומר, לא, אתה, אתה, אתה. אני לא מכיר כזה אדם, אין דבר, זה לא, זה נראה מוזר. כן, שאול היה כזה, שגם כן לא רצה. טוב, אין, היום אנחנו, לא, אין שאול, אין משה, זה רחוק, רחוק. אז אם משה רוצה להזכר איך זה היה פעם, שתראה את פרשת שמות, איך משה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, ומסביר לו למה הוא רק לא להיות ראשון. שיקחו כל אחד, הוא לא רוצה להיות ראשון. לא בדיוק כמו שאר אנשים שדיברנו עליהם, שמות, נהיה פה בשבוע הבא, סוגרים שבוע, יורם, אתה ואני, בלי נדר, מהר מסכות שלא נתפוס את הנגיף, תהיו איתנו גם שבוע הבא, להתראות, ביי ביי.